מזמינה את דורין לוסטיג להציג את ספרה של ליאורה בילסקי, The Holocaust, Corporations and the Law, Unfinished Business, ובסיום ההצגה של דורין, תעלה ליאורה להציג. אוקיי, תודה רבה. זו זכות גדולה להציג כאן את ספרה של ליאורה, שמלווה אותי הרבה מאוד שנים, מורה וחברה, זה באמת זכות מיוחדת. ספרה של ליאורה, The Holocaust Corporation and the Law, Unfinished Business, בהוצאת מישיגן יוניברסיטי פרס, מוקדש לליטיגציה נגד תאגידים גרמניים ובנקים שוויצריים בשנות ה-90, בגין מעורבותם בפשעי השואה. בספר מגוללת פרופסור בילסקי בפני קוראיה סיפור חלופי להבנה המקובלת של ההיסטוריה של המשפט הבינלאומי הפלילי בתחום דיני התאגידים. החידה הראשונה שאני אבקש לעמוד עליה בדקות שיש לי כאן היא האם הליטיגציה של ליאורה סוקרת שינתה או הניבה תפיסה מתחרה אודות אחריותם של תאגידים וגורמים מסחריים במשפט הבינלאומי, האם יש בה ניתוק מההטייה המדינתית, ההטייה לכיוון של אחריות מדינה, שמאפיינת את ההבנה של מושג האחריות המשפטית במשפט הבינלאומי, ובפרט בפסקי הדין של משפטי נירנברג, או שם החרף המהפכנות הרבה שנחשפת בספר, היחסים בין מדינה, תאגיד ויחיד, נותרים בעינם גם בהליכים מושא המחקר שלה. אני גם אשאל שאלה יותר מטאפורית על הקשר בין צל ונרטיב ותיאוריה משפטית בספר של ליאורה כפי שהיא מתארת אותה, ואני אנסה לעמוד על התרומה התורת משפטית של הספר. המטריה המשפטית וההיסטורית של ליאורה מתמודדת איתה מצויה בלב המאפליה של החוויה האנושית. היא מבקשת להאיר אותה בשני מישורים. ראשית, היא הופכת בספר את המודחק והנשכח לחלק מהסיפור המקובל אודות משפט השואה ושאלת האחריות התאגידית בשואה. ושנית, היא מבקשת לראות את האור שבתהליך ההדחקה והשוליות שיוחס להליכים האלה, ולעמוד על ההיבטים החיוביים מבחינה נורמטיבית להליכים של פשרה ושל מסע ומתן. כשחושבים על הספר הזה או קוראים אותו ביחס לקורפוס של הכתיבה של ליאורה באופן רחב יותר, אז לומדים על מעבר מאוד מרתק מכתיבה על משפטים מרכזיים ומונומנטליים שבהם המחקרים הקודמים של ליאורה עסקו, כמו המשפט אייכמן שעליו היא כתבה רבות ספרות עשירה ונרחבת, ואילו כאן בספר הזה היא מקדישה אותו לעסקאות טיעון כמעט נשכחות, לקייס מודחק, שהמהלך בעצם של הספר מבקש להתערב בהדחקה שלהם ולעמוד על משמעות היסטוריוגרפית אחרת שלהם, להפוך אותם למשפטים מעוצבים ומכוננים ממש כמו אלה שבהם עסקה קודם. הנרטיב המקובל ביחס לאחריות פלילית של תאגידים במשפט הבינלאומי מתחיל בדרך כלל עם משפטי התעשיינים בנירנברג, והמשפטים האלו נעסקו באחריותם של מנהלי חברות שונים, והפוקוס או הדגש של המשפטים האלה היה לבחון או לייצר או לסרטט תורת אחריות של גורמים עסקיים רק כשזו עומדת בזיקה לפעולה מדינתית ופוליטית. בפסקי הדין האלה אחריותם של מנהלי החברות קיימת רק כאשר צילם המאיים של קלגסים מדינתיים מצוי ברקע. רק כאשר הללו מאפשרים להם לנהל, למשל, משפט פרטי שחותר תחת מוסכלות יסוד של שלטון חוק, או אז אפשר להכיר באחריותם של גורמים עסקיים. חוזים פיקטיביים, למשל, שנועדו להשתלט על רכוש, ניהול עובדים בתנאי כפייה, עבדות בכלל כחלק מפעילות עסקית, כל אלה מוכרים כבסיס לאחריות פלילית רק ואך ורק כאשר אפשר לבסס זיקה בינה לבין פעולה של המדינה הנאצית. אז בפסקי הדין האלה, באופן שאנחנו יודעים לחשוב עליהם כיום, באופן מפורסם נמנעו מלהתמודד
עם שאלה של אחריות תאגידית. ולכן זה לא מפתיע שהתשובה לשאלת אחריותם הפלילית של שחקנים עסקיים בפסקי הדין הזאת היא תשובה רופסת מאוד. השופטים עונים בכל ענות חלושה, כן רופס, לשאלת החבות הפלילית באישומים כגון ביזה, עבדות, ויותר מכך, תשובתם המאוססת נעקרת מהר מאוד מתוכנה, כפי שליאורה מיטיבה לתאר, כאשר המנהלים של החברות האלה, הנאשמים השונים, משוחררים בהליך חנינה מהיר בראשית שנות ה-50. חשרת העננים של המלחמה הקרה בתקופה הזאת מכריעה את הכף לטובת שיקום הכלכלה הגרמנית, ואז גם המסר האידיאולוגי הבלתי רצוי של העמדה לדין של גורמים עסקיים מתשטש, אנחנו לא רוצים להעמיד לדין את הגיבורים החדשים של המשטר הקפיטליסטי, וכך שאלת האחריות התאגידית מוסרת מסדר היום של המשפט הבינלאומי בשנות ה-50, והנרטיב המקובל שאנחנו לומדים או מלמדים אותו בדרך כלל, הוא, כאשר אנחנו מלמדים את זה, הוא שרק בשנות ה-90 המאוחרות, עם כינון משטר האחריות הפלילי בחוקת רומא, מתקבלת ההחלטה שלא לכלול את האישיות המשפטית של תאגידים כסובייקט לאחריות פלילית, ואז עוברת שאלת האחריות של תאגידים איזושהי התקה לעולם הליטיגציה האזרחי, הטרנס-לאומי, במסגרת הליך של תביעות בארצות הברית. זאת אומרת, יש לנו סיפור של משפטי נירנברג, שתיקה ארוכה לאורך המלחמה הקרה, ואיזושהי הבלחה נוספת בשנות ה-90, אבל לא במסגרת המשפט הבינלאומי. את כל הנרטיב הזה, הספר הזה בעצם משנה באופן יסודי. ובמובן הזה הוא גם משנה את המסגרת הנורמטיבית והתיאורטית שלנו לגבי איך בכלל לחשוב ולהתייחס לשאלה של אחריות של תאגידים במשפט בינלאומי פלילי. אז יותר מזה, החידוש של הספר הוא לא רק בהכללת סיפורי הליכי הפשרה והתביעות הקבוצתיות בקורפוס המשפטי של אחריותן של תאגידים, אלא הוא מעצב בכלל את התיאוריה, שמהי תיאוריית האחריות הרלוונטית ביחס לתאגידים במשפט בינלאומי. פרופסור ביסקי מבקשת להתייחס להליכים האלה כמסגרת נורמטיבית ומשפטית חשובה, אפקטיבית להתמודדות עם הסוגיה, במובן הזה היא גם מלמדת אותנו, המשפטנים הבינלאומיים, שיעור מרתק וחדשני ביחס לחשיבות של הליכי פשרה ומסע ומתן לדמוקרטיה ולכינונה של ספירה ציבורית בינלאומית משמעותית. בעקבות ננסי פרייזר היא מדברת על הקושי של עיצוב נורמות מהותיות במישור הבינלאומי בהיעדר קהילה קוהרנטית, ולכן בעצם הפנייה לנורמות פרוצדורלית היא מהלך טבעי ורצוי שצריך לעמוד עליו ולהתמקד בו. המהלך הראשון של הספר אפוא הוא לשנות את צורת ההסתכלות שלנו על הנעשה בצל המשפט ולבחון את האופן של מה שנעשה בצל מעצב את המשפט עצמו. כמבקרים אחרים של אוהן פיס שעוסק בפרוצדורה של משפט מאוניברסיטת ייל, גם ליאורה חושבת שמה שקורה בצל הוא לגיטימי וחשוב. התפיסה השגורה, הנרטיב הרגיל, אודות סיפור התביעות האלה, מסתכל על ההעתקה של הדיון באחריות התאגידים לאותם חדרים אחוריים של מסע ומתן, ביטוי להצלחה של הגורמים העסקיים. זה הצלחה של הלובי של התאגידים ושל עורכי הדין שלהם בהליכים האלה, להימנע מקביעות עקרוניות בשאלת אחריות תאגידים במשפט הבינלאומי. המהלך החתרני של ליאורה מבקש לחתור תחת העמדה הזאת. במקום לראות בהם הליכים לבר משפטיים, פוליטיים, היא מציעה לבחון את היתרונות והחשיבות שלהם, וכך הופכת את השביל הצדדי הנידח והנזנח לנתיב לגיטימי במפת הדרכים המובילה לביסוס אחריות. היא שופחת אור על הנעשה בצל בשלושה מישורים. כל המישורים מסוימים מידע על היתרונות הלא מבוטלים שלה, למשל, מהספקלריה של דמוקרטיה או של צדק מעברי. המשפט הבינלאומי, האם בעצם הספר הזה, גם מספר לנו על מסגרת נורמטיבית שחותרת גם תחת היסוד הזה במשפט בינלאומי. כמובן שקשה לגזור מסקנה מובהקת מהסדרים שאין בהם דיון מהותי סדור. ובכל זאת, ובהשראה של יורה, אפשר למשל להתבונן בפיצוי הכספי, שבו נטל התשלום מוטל גם על המדינה וגם על התאגידים והבנקים, כאפשרות לחשוב על החידה הזאת. החלוקה הזאת מרמזת שחרף החדשנות והפוטנציאל של ההליכים האלה, הרי שהייתה בהם הכרעה שעדיין הדהדה
את אותה תפיסה שאחריות תאגידית היא בהכרח אחריות משותפת, גם של תאגידים וגם של גורמים מדינתיים. ובאופן הזה, אבל מבחינה היסטוריוגרפית, הספר חושף דינמיקה מרתקת נוספת של אורות וצללים, כשמציבים את הסדר הפיצוי שנמצא בצל, הצילי, באור, כביטוי לתפיסה נורמטיבית של חלוקת אחריות, אז אפשר לראות שבעצם פסקי הדין של משפטי התעשיינים בנירנברג, ששנים ארוכות נחשבו כמי שאין להם ערך תקדימי ונדחקו לשוליים, כן היו למעשה תקדימים רלוונטיים, והערך שלהם נותר שריר ומהדהד בהסדר הפשרה, ובעצם מראה לנו על המשכיות בתפיסת האחריות התאגידית במשפט הבינלאומי. אני אסכם. בהגות של הפסיכואנליטיקאי קארל גוסטב יונג, הצל משמש שיש בכל אחד מאיתנו רכיב מכונן ומרכזי בהוויית האישיות שלנו. זהו ארכיטיפ שמייצג את הצדדים באישיות של האדם שאינם תואמים את ציפיות החברה או המוסר הקולקטיבי, ולכן הוא מנסה להסתיר ולהסוות אותם. לכאורה פשעי המשטר הנאצי מבחינת תורת משפטית והיסטוריה של המשפט הפכו במרוצת השנים לכמעט ארכיטיפ הרוע של החברה המודרנית במחצית השנייה של המאה ה-20. למרות שהם הצל המאיים, הרי שהם נוכחים באופן פעיל במשפט, בתיאוריה של המשפט, בהיסטוריה של המשפט. ההצדקה לכינון של מוסד הביקורת השיפוטית שעסקנו בו פה לא מעט, קשורה בלקח ההיסטורי של עליית המדינה הטוטליטרית, בסכנות שגלומות בשלטון רוב ללא מגבלות. בדומה לכך, הפיתוח של רעיון שלטון החוק, לפחות באופן שבו הנרטיב הזה מושרש לתוך הסיפור התורת משפטי, קשורות למשמעותו של הליך הוגן, למשטר זכויות האדם, לרעיון של מקומו של המוסר ברעיון של המשפט, ובכל הרעיון של הלקח המכונן של המשטרים הטוטליטריים. הלקח המכונן הזה מהדהד בפינות רבות של העשייה והחשיבה המשפטית שלנו. הספר של ליאורה, בדומה למחקרים היסטורית אחרים, חושף את מרכזיות השחקנים העסקיים בהיסטוריה שנוגעת לעליית המשטרים הללו ולמעורבות שלהם בפשעים בינלאומיים שונים. ולמרות זאת, אלה פשעי המשטר ולא פשעי הבנקים או התעשיינים שהפכו למוקד העיסוק המשפטי וההיסטוריוגרפי בעקבות השואה. אחת השאלות שאנחנו נותרים איתה בעקבות הספר ובעקבות השאלות שהוא מרואר הוא מדוע נותר הסיפור הזה בצילו של הנרטיב והבירור המשפטי המרכזי. ובעצם הספר של ליאורה מבקש לשנות במובן מסוים, לחתור תחת החשיבה הזאת, ובמובן הזה הוא בהחלט גם תרומה מכרעה משמעותית מבחינת תורת משפטית. הוא מתמודד ישירות בשאלת ההדחקה של שחקנים עסקיים ומתערב בה. במישור ההיסטורי, קיומם של ההליכים המשפטיים שהיא סוקרת, הניב את האפשרות לספר ולחקור את שאלת מעורבות התאגידים, ובעצם מצליח ליצור לנו היסטוריוגרפיה חדשה, מקום שזו לא הייתה קיימת. אולם בניגוד להיסטוריונים שיצרו נרטיב, גם בעקבות ההליכים האלה, נרטיב יותר עשיר ומורכב יותר, כאן אני רוצה לדבר בשמם של המשפטנים הבינלאומיים שאני חלק מהם, הללו בחרו בדרך כלל לראות בסיפור של הליכי הפשרה הללו כלי ריק. זה פשרה ללא משפט באופן שבו רוב המשפטנים הבינלאומיים מסתכלים על זה, ומקור אכזב לביסוס שאלות של אחריות. והספר בעצם חותר תחת הרעיון הזה, ובמקום שבו אחרים, משפטנים רבים, מתעקשים על נקודות עיוורון, הספר חושף ומנחיח סיפור בעל משמעות נורמטיבית וביקורתית. בקיצור, זה ספר מאוד אמיץ. הוא לא משתלב במקהלת המצקצקים בלשונם בדבר היות הסדרי הפשרה ומשפטי התעשיינים מהלך ומשעתק של יחסי כוח וחלוקה בין כלכלי לפוליטי. יותר מכך, הקריאה בספר מלמדת שבאמצעות תפיסת ההליכים הללו כמצויים בשולי המשפט, נוצרת תמימות דעים מדאיגה בין המשפטנים הבינלאומיים ובין עורכי הדין שייצגו את התאגידים בהליכים האלה. מטרתם של עורכי הדין של התאגידים הייתה לעצב את התהליכים האלה בדיוק כך, כהליכים מחוץ למשפט, וכך למנוע את מחוץ למשפט, משפטני צריכה לומר, ובכך למנוע את כינונה של תפיסת אחריות תאגידית בעלת משמעות תקדימית.
המשפטנים אחרים מחזיקים אחריהם כוננו על כך שמייצגי התאגידים הצליחו להדיר את הדיון מהקורפוס המשפטי. ההדרה הזו לשיטתם ולשיטת רבים מחבריי הותירה את המשפט הבינלאומי בלי תקדים בשנים שלאחר הליכי הפשרה. הספר הזה מסרב לראות בהליכי הפשרה אלו סיפור של הדחקה. המהלך הפרשני הוא מהלך שחותר גם תחת יחסי הכוח עצמם, מה שנתפס על פי פרשנותם המשותפת של מייצגי התאגידים והמשפטנים כשולי, מונח כאן בספר בקדמת הבמה, ולכן מציב אפוא שאלה חדשה לשאלת אחריות תאגידים, ומסייע ביצירת נרטיב מתחרה אודות המעורבות שלהם, לנסח את היתרונות המאפיינים את המסגרת המשפטית הזו שבה ליאורה מתמקדת, וגם משמש כתב אישום חריף נגד נקודות העיוורון של המשפטנים עצמם, ביחס למשמעות הנורמטיבית והפוליטית של הדרה בכלל. בקיצור, ופה אני מתחברת לדברים של יאיר ואליאס חורי לפניי, להיום, לעכשיו, הספר הזה הוא מאוד רלוונטי, כי הוא בעצם מפנה כתב אישום נגד שתיקת המשפטנים, שתיקת האינטלקטואלים, ואני חושבת שכתיבה היסטורית חתרנית וביקורתית כזאת היא מודל חשוב לכתיבה אקדמית, היא מופת לעשייה אינטלקטואלית, והימים האלה שאנחנו חיים בהם היום הם ימים מאוד חשובים, מאוד חשוכים, וחשוב בהם יותר מאי פעם להדגיש את החשיבות של כתיבה כזאת בהם. אז תודה ליאורה.